אפשר להתחיל? בסדר, אחרי הברוך, הגות מועד. נדבר על שאלה גדולה. שאלה. כתוב שים את זה על החלום. כתוב שאנחנו יצאנו ממצרים בחיפזון. כך כזאת. כי בחיפזון יצאת ממצרים. לשם מה היה צריך חיפזון? למה היה צריך למהר? בחיפזון היו צריכים לצאת ממצרים. זה כתוב בכל הספרים. כל הספרים. כולם מביאים את זה בשם האריז"ל. שאם בני ישראל היו נשארים עוד זמן קצר, מה זה? אם היו בני ישראל נשארים עוד זמן קצר, אז היו נכנסים, ככה קוראים לזה, היו נכנסים בשער הנון, בשער ה-50 של טומאה. אם היו, כך כתוב, זה כתוב בשם הארי, זה כתוב בחסד לאברום, וזה כתוב גם בפירוש ההגדה של החיי אודום, הוא מביא את זה בשם הגר"א. כך כתוב. ועל הדבר הזה יש קושייה חזקה של בעל הלשם. הוא מקשה קושייה חזקה. הוא מעריך בזה הרבה, והוא אומר שזה לא ייתכן. הוא אומר שלא ייתכן שהארי אמר את זה. זה באמת לא כתוב בכתבי הארי הגלויים, זה לא נמצא. הארי לא אמר את זה אף פעם, וזה גם לא ייתכן. הוא אומר, הדבר הזה הוא בלתי אפשרי. לא יכול להיות דבר כזה. זה היה אחרי שנה שלמה של מכות מצרים. במשנה ואליוס כתוב משפט המצרים במצרים, י"ב חודש. מדובר שכבר היה שנה שלמה מכות מצרים, והכל היה גילוי שכינו גדול. והיה כלל ישראל ראו ניסים גלויים, וכעת סכנה שיכנסו בשער הנון של טומאה, אחרי שכבר יצאו כבר יצאו מטומאת מצרים, כבר ראו את כל המכות, וכבר הכל היה. ראו את כל המכות, וראו את כל הניסים, צריך היה להיות זמן של גילוי שכינה גדול. אז זה לא ייתכן שהיה כעת פתאום נהייתה סכנה שיכנסו בשער הנון של טומאה. בשער ה-50 של טומאה. זאת אומרת, טומאה שאי אפשר לצאת ממנה. טומאה שממנה כבר לא יוצאים. איך זה יכול להיות? יש שם הרבה אנשים שנפטרו במי חושך. כן, מדובר פה אחרי כל זה, שנשארו כבר, השארית שנשארה, הם היו המבוררים. ועליהם היה סכנה שיכנסו בשער הנון. היציאה הייתה בחיפזון ביום של היציאה. וזה בלתי אפשרי. Прежде всего, Рав поздравляет всех с полупраздничными буднями, и задается большой вопрос. Сказано, что стремительно вышли евреи из Египта. Да. Бахипазон, Яцу, Бне Исраэль, Мицраим. Зачем нужна была вот эта стремительность? И приводит от имени Ария Кодыша. Это упоминается тоже в книге Хесед или Авраам. Это объяснение Агады Хае Адам от имени Гаона из Вильна, что если бы евреи не вышли из Египта, если бы задержались еще немного, вошли бы в 50-е ворота нечистоты. И на это задает трудный вопрос Бааля Лешем. Не мог так сказать Ария Кодыш. В открытых писаниях Ария Кодыша это нигде не сказано. И
он продолжает свой вопрос и говорит. Ведь сказано в Мишне, в Эдуйот, что суд над египтянами был 12 месяцев. 10 ударов обрушились в течение 12 месяцев. Было раскрытие Шхины. Народ Израиля видел все чудеса. Задает вопрос Рав Гедалия, но ведь вышло всего 20%, а ведь 80% погибло. Объясняет Рав, что это было уже после этого удара тьмой. И это последняя вот эта ночь, когда делается седер, и когда гибнут египетские первенцы, и это выход утром. Так почему нужно было, если бы задержались, вошли бы в 50-е ворота нечистоты? Что значит 50-е ворота нечистоты? Из них нет уже выхода. Нужно понять, что как будто 50-е ворота должны были войти до этих ударов. 49-е, да, спустились. Теперь были удары, и они, как бы, еврейский народ... Если удары задержались, наверное, они вошли в 50, да? Что? Если удары задержались, тогда они вошли в 50. Это тоже вопрос. Но сейчас вопрос такой, что если бы задержались при выходе из Египта, не стремительно вышли, тогда бы вошли в 50-е ворота. אז הוא אומר, הלשם, הוא אומר הפוך בדיוק, ההפך הגמור. הסכנה הייתה לא שבני ישראל ייכנסו לשער ה50 של טומאה, עוד רגע נבאר יותר, אלא בדיוק ההפך. הסכנה הייתה שהרע יתבטל ויתבאר וייכנסו לשער ה50 בקדושה וכבר לא יהיה בחירה יותר. זאת אומרת, כאילו העולם כבר יהיה מתוקן, וזה עוד היה מוקדם. זה עוד היה מוקדם, עוד היו צריכים לקבל תורה, היה צריך. אז הסכנה לא הייתה, ככה הוא אומר דרוש ארוך וגדול, לפרש ההפך מאיך שהעולם מפרש. ההפך, ממש ההפך. ממש ההפך. חוץ מזה, הוא אומר עוד דבר. הוא טוען, הקושייה שלו היא, זה בכלל לא ברור שיש דבר כזה שנקרא שער 50 בטומאה. אז ככה, נראה קצת על מה אנחנו מדברים. יש, כתוב, אמרות השם אמרות טהורות, כסף צרוף בעליל לארץ, מזוקק שבעתיים, כך כתוב. על כל דיבור ודיבור שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, היה מראה לו ממתת פנים טהור וממתת פנים טמא. כל דיבור, כל גילוי שהקדוש ברוך הוא גילה למשה רבינו, אז הוא הראה לו איך אפשר להשתמש בזה בצד הרע, ואיך אפשר להוציא מזה את הנכון, את הטוב. בכל דבר ודבר שהקדוש ברוך הוא ציווה, בכל דבר יש בחירה. יש בחירה בכל דבר ודבר. על כל דבר יש אפשרות לכאן, ממתת פנים טמא, ממתת פנים טהור. השער ה50, 50 זה מעל לממתת פנים טמא, ממתת פנים טהור. השער ה50 הוא אומר, וככה הוא מביא בשם הגר"א, השער ה50 יש רק בצד הנכון. בצד השני אין דבר כזה. הגר"א, טוב, אתה רוצה להגיד, אבל זה צריך קצת... И дает совсем другое объяснение Бааля Лешем, и он говорит, то, что сказали до этого, это он задает трудный вопрос, и он объясняет, свое объяснение дает. Это не значит, что вошли бы в 50-е ворота нечистоты, но наоборот, вошли бы в 50-е ворота чистоты, если бы задержались. Что это значит? Мир пришел бы к полному исправлению, уже не нужно было бы продолжения мира, но это еще было рано, мы еще не получили Тору, и поэтому то, что он говорит еще, вообще от имени Гаона он говорит, вообще нету 50-х ворот нечистоты. Теперь объясняет Рав дальше. Каждое речение, которое получал Моше, Творец давал ему объяснение 49 лиц чистоты и 49 лиц нечистоты. Что это значит? Как каждое решение
оно может быть повернуто на добро, правильно, или на зло. Больше того, объясняет Бааль ха-Лешем, что вообще у нечистоты нет 50-х ворот, а 50-е ворота есть только у чистоты. Получается, что они уже были на 9 ступени чистоты? הוא שואל שאלה, אז לפי לשם יוצא שהם היו כבר ב-49 שערים של קדושה? כן. טוב. זה יותר מסתבר ככה. אתה אומר זה שם? זה היה אחרי שנה של מכות. מה זה? הוא שואל עוד שאלה, אז בשביל מה 49 מה שאנחנו סופרים לעומר? עד ימים עד שבוע. הם לא ספרו לעומר. אבל הם כל יום מעלים למעלה. הם עלו מאוד מאוד, הם עלו מאוד מאוד, אבל הם לא ספרו עומר. הם לא ספרו עומר. והם היו, הם נמצאו קרוב מאוד, קרוב מאוד. זאת אומרת, אי אפשר להגיד, קרוב מאוד לתיקון שלם, קרוב מאוד למצב להתבאר הרע לגמרי מהעולם. אחרי 50 יום באמת, הם הגיעו למצב כזה. כעבור 50 יום, אז הם בדיוק הגיעו למצב של פסקה זוהמתם, וככה זה היה. בינתיים קצת לא מובן. הוא שואל, אם בלילה הם הגיעו ל-49 שערי קדושה, זה כתוב, זה בכל כך כתוב ככה. בלילה היה גילוי עצום, נפלא ונורא. והגילוי הזה היה מעין הגילוי של הר סיני. זה כבר כתוב גם בארי בעצמו. היה הגילוי בליל הפסח, בליל הסדר, היה גילוי מעין הגילוי של מעמד הר סיני. רק אחר כך זה נסתם, וצריך היה להגיע לזה דרך ספירה. אבל החיפזון היה... שאלה, בסדר? כן. То, что Рав объясняет, то, что был задан вопрос. Как так, если они уже дошли до 49-й ступени чистоты, как объясняет Лешем, то зачем после этого еще раз подниматься на 49 ступеней чистоты, чтобы подойти к горе Синай? Объясняет Рав. В ту ночь было открытие Шхины, и поднялись все мы на 49-ю ступень чистоты. Но это было открытие только в ту ночь Песаха. После этого было закрыто, и дальше после этого мы делали сами 49 ступеней, чтобы подойти к горе Синай, объясняет Рав. А у горы Синай мы достигли вот этого, когда было Синайское откровение. То, что отменилось от нас Йецер Ара и ангел смерти. Понятно теперь на этот вопрос? Тоже было открытие. Это потом. Все. Сейчас вы поняли этот ответ, теперь будем идти дальше. מה נקרא השער ה-50? השער ה-50 זה נקרא שמגיעים למקום ששם כבר אין בחירה. שם הדברים ברורים לגמרי, זה ודאי, ושם אין בחירה. זה נקרא שער ה-50. שם כבר אין בחירה. בן אדם כאילו עובר את המצב של בחירה, ומגיע למצב ברור, ויותר אין לו בחירה. זה מצב מתוקן. זה מצב מתוקן, זה המצב האידיאלי, זה המצב שהבורא העולם רוצה להביא אותנו אליו בסוף. אבל במצרים, אם הדבר הזה היה קורה, זה היה מוקדם מדי. זה עוד לא הגיע הזמן. כנגד זה, מה שנקרא שער ה-50 בטומאה, לא שייך. רק הפירוש של שער ה-50 בטומאה זה שמגיעים למצב שכבר כאילו אין בחירה. זאת אומרת, יש כאן מצב של רע קבוע שכבר אי אפשר לצאת ממנו. מה שנקרא כל באיה לא ישובו. אי אפשר לצאת, אי אפשר להשתחרר מזה. הגר"א אומר במשלי יש פסוק, כל פעל השם למענהו, כך כתוב, וגם רשע ליום רעה. זה הפסוק, כל פעל השם למענהו, וגם רשע ליום רעה. אומר הגר"א ככה, כל זה 50, וגם זה 49. אז הוא אומר כך, כל מי שמגיע להשגה הזאת שנקראת כל, הוא תופס שפעל השם למענהו. כן? הוא תופס שכל הבריאה היא למענהו.
וגם, זאת אומרת, עד 49, יש אפשרות של רשע ליום רע. יש אפשרות של לעשות רשע וליפול. אבל כל, למי שמגיע ל50, כל פעל השם למענה. רשע, אז הרשע נמצא רק בתוך המסגרת של ה-49. 49 זה נקרא 49 טמא, 49 טהור, יכול להיות כך ויכול להיות כך. אבל במקום הגבוה שמגיעים, מה שנקרא כל פעל השם למענהו, שמה אין צד שכנגד. אין שמה צד שכנגד, שמה כבר אין בחירה. שמה זה הכל ברור, שלם. ככה הוא אומר. יוצא שמה שהוא אומר, שבעצם אין מציאות כזאת, בצד הלא טוב, בצד הרע, אין כזאת מציאות שנקראת שער 50. וכל אלה שמדברים על שער ה50, הגר"א בעצמו גם כלול בהם. חיי האדם מביא את זה בשם הגר"א. כל אלה שמדברים על השער ה50 בצד הרע, זה לא, זה נקרא דיבורים שהם, אין דבר כזה. רק קבוע שאי אפשר לצאת, איזו... רק קבוע, זהו. אז מוכרחים להגיד שה50, זאת אומרת, הפירוש, כאילו, אילו היה צד 50 בטומאה, אז הייתה יכולה להיות בחירה למי שמגיע ל50 בקדושה. עדיין אפשר היה לבחור. זה אין. זה לעומת זה. יש כאן עומק מיוחד להבין. טוב, תתרגם, מה לעשות? Гаон из Вильна объясняет, что 50-е ворота, что это значит 50-е ворота? 50-е ворота, если после того, как объяснили, каждое речение Творца 49 лиц чистоты, 49 лиц нечистоты. Это выбор. А 50-е ворота – это состояние над этим, это только со стороны добра, где все ясно, где нет никакого выбора. И это будет в конце дней, когда Творец приведет весь мир к этому, 50-м воротам чистоты. Теперь, объясняет Рав, что в Мишле это притчи царя Шломо, есть на одну есть объяснение Гаона из Вильны. И он приводит строчку. «Коль пааль Ашем лиманебу, вегам раша льем ра». Все то, что делает Творец, это ради него, и также злодей в день зла. Что это объясняется? Все, что происходит в мире, это только ради прославления славы Творца. Коль, объясняет Гаон, это 50. То есть, когда весь мир придет к цели. Это 50-е ворота святости. Вегам и также злодей в день зла, когда он может делать любое зло. Вегам это только 49. 49 ворот нечистоты это то, куда может человек делать зло, но в результате он получит за это наказание, за свое зло. А спрашивает Рав Гидалия, но ведь то, что объяснил Рав, что это значит? До 50-х могли бы упасть 50-е ворота нечистоты. Объясняет Рав, это не 50-е, а это постоянство зла такое, что из него нельзя выйти. То есть это 49-е только. Но это то, что Гаон, как бы от имени Гаона, тоже приводит Хаей Адам, что могли бы упасть 50-е ворота нечистоты. Что спрашивает Рав Гидалия, как же так? Какие 50-е? То, что по мнению Гаона нету ворот нечистоты. Это когда достигает вороты святости, и как будто там тоже есть выбор нечистоты. Но этого выбора нет. Там уже ясно, это уже над выбором. Поэтому, по мнению Гаона, есть 50-е ворота святости и только 49 ворот нечистоты. להבין מה שהגאון אומר, כל זה למענהו וגם. הוא מתכוון ללמד אותנו, זאת אומרת, הוא מפרש את הפסוק, שהפסוק מתכוון ללמד אותנו, שכל הצד הרע הוא וגם. הצד הרע אין לו משהו מעצמו. הצד הרע הוא רק מצטרף למשהו, עושה נגד משהו אחר. הצד הרע נקרא סיטרא אחרא, זאת אומרת, הוא נקרא הצד האחר. צריך שיהיה צד אחד כדי שיהיה צד אחר. הרע זה רק הצד האחר.
זה נקרא, הרע נקרא וגם. וגם. אז כשמישהו פועל משהו, אז מישהו פועל, מציע לעשות משהו נגדו. אבל כשמגיע למצב ששם כבר לא עושים כלום, שם כבר אין פעולה, אלא שם זה כבר מציאות קיימת, שמה אין וגם. אז הוא איננו. שמה הוא לא נמצא. אבל הוא מלמד אותנו שכל הרע כולו, כל הצד האחר, הוא רק וגם. הוא רק צד כנגד משהו. כל הרע כולו הוא כנגד. כשיש משהו בצד הזה, אז הוא בא והוא נגד. אבל הוא אין לו מצד עצמו משהו להציע. מצד עצמו הוא לא מציע כלום. הוא רק וגם. הוא מצטרף אל הוא מחבר את עצמו למציאות. מישהו עושה משהו, והוא עושה את ההפך. מישהו פועל משהו, והוא מציע פעולה הפוכה. כן. זה נקרא וגם. זאת אומרת, המציאות שלו היא רק. כן. אני מתכוון להגיד, אם לא היו דתיים, לא היו חילונים. זה נגד. זה נקרא. כן. כל מי שנגד, זה פשוט לעשות נגד. לעשות ההפך. כן. זה נקרא וגם. הוגם זה המסגרת של ה-49. אבל יותר מזה, אין להם קיום. אין להם קיום כנגד קיום. אין להם מציאות כנגד מציאות. אז אפשר להגיד שלא היה, אם לא היה רע, לא היה טוב. אני התכוונתי שאם לא היה טוב, לא היה רע. זה אני התכוונתי. הרע זה הנגד, הנגטיב של הטוב. הנגטיב של הטוב. שולל את הטוב. זה מה שהוא רוצה. הוא נקרא וגם. וגם. היצר הרע, כל עניינו זה לא להציע מציאות אחרת, אלא להיות אנטי, להיות כנגד. אתה רוצה כך, אני רוצה את ההפך. אופוזיציה. אופוזישן, כן, נכון. Okay. То. И это то, что учит Гаон из этой строчки царя Шломо. Коль паалашем леманеу. Все то, что делает Творец, это ради него. Что же такое сторона зла? Это то, что напротив, против добра. Это то, что называется в наших книгах ситра ахра, то есть другая сторона. Ахер. Вегам и также. То есть, если производится действие, то это противодействие. А 50-е ворота там, где уже нет действия, это уже над выбором. Поэтому нету и противодействия. У него, у самого нету своего, он только присоединяется. И также, кому он присоединяется? К реальности. То, что коль все действие Творца ради него. А у него только присоединение. Приводит пример Рав. Если бы не было верующих, не было неверующих. Вот это называется вегам, выступать против настоящей реальности. Задан вопрос, так если бы не было зла, не было бы добра, Рав говорит, нет, я имел в виду другое. Если бы не было добра, тогда не было бы против зла. כל זה מציאות, וגם זה מצטרף למציאות אחרת. אבל זה לא מציאות לעצמו. כל זה מציאות לעצמו. וגם זה מתחבר למשהו אחר. זה מתייחס, זה יחסי למשהו אחר. באופן שאנחנו בבעיה. יש שאלה, ולמעשה יש לנו שתי שאלות. קודם, מה שכתוב, כאילו זה כתוב בשם הארי, החסד לאברום, זה היה הסבא רבא, אלתרזייד של אחידו, שהוא לא ראה את הארי, אבל הוא ראה את תלמידי הארי, והוא מביא את זה בשם הארי. החסד לאברום מביא את זה בשם הארי. שהיה חשש, אם לא היה חיפזון, אז בני ישראל היו יכולים להיכנס בשער ה-50 של טומאה.
והגר"א בעצמו אומר שאין דבר כזה, וכאן הוא אומר, מביאים בשמו. כאן הוא אומר, כמו שמביאים בשם הארי. אז אנחנו צריכים למצוא קצת פתרון לדבר הזה, קצת משהו של פתרון. העניין הוא ככה, גם כתוב, יש כתבים שמצאו בירושלים, כתוב, מצאו בירושלים כתבים של תלמיד הגר"א, רב מנדל משקלוב. מצאו כתבים בירושלים שהוא כתב. והוא כותב בשם הגר"א, שהשער ה-50 בטומאה זה המת בעצמו. אבי אבות הטומאה, המת בעצמו, זה השער ה-50 בטומאה. השער ה-50 בטומאה זה אבי אבות הטומאה, זה המת עצמו. ככה הוא כותב, הוא מביא את זה בשם רבו, בשם הגר"א. כך הוא אומר. אז ננסה להבין. הנה, נסתכל, נראה. אתה רוצה כבר? אתה בסדר. Мы в проблеме, у нас проблема. Хесед Авраам – это прадедушка Хиду. Он не видел Ария Акодыша, но он видел его учеников. Значит, это написано от имени Гаона в объяснении на пасхальную Агаду. И недавно были найдены рукописи в Иерусалиме. Это ученик Гаона из Вильна, рав Мендель из Шклова. И он объясняет так, что такое 50-е ворота нечистоты. Это сам мертвец. То, что в законе написано, что он ави авот атума. Он основа основ или отец отцов нечистоты. Он делает другого отцом нечистоты. עכשיו ככה, אנחנו מוצאים שני מקרים, אני רוצה להביא שני מקרים שקרה דבר שהוא נראה כמו מה שיכול להיות השער ה-50 בטומאה. שני מקרים. מקרה ראשון זה משה רבינו. כתוב, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, מה זה בידך? ויאמר מטה, זה מטה האלוקים. אמר לו, השליחהו ארצה. הוא השליך אותו ארצה והוא נהיה נחש. וינס משה מפניו. כך כתוב. כאן אנחנו מוצאים דבר דומה. וינס משה מפניו, זה משה רבינו ראה דבר שמשה רבינו היה צריך לברוח ממנו. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להבין למה בני ישראל היו צריכים לברוח ממצרים, זה צריך להיות דומה לוינס משה מפניו. יש כאן דבר שמשה רבינו בעצמו, משה רבינו לא מפחד כן. כתוב שמשה רבינו בעצמו לקח את המטה והשליך אותו ארצה והוא ראה נחש והוא ברח ממנו. משה רבינו ברח ממנו. ברח ממנו זה הכוונה שהוא פחד. משה רבינו פחד שהוא יוכל להזיק גם למשה רבינו. הוא ראה כאן נחש שיכול להזיק גם לו. גם למשה רבינו. זה משהו שצריך להבין. כן? ממה משה רבינו? מאיזה דבר? הרי לא מדובר פה על פיקוח נפש, כן? משה רבינו פחד. הוא עומד ומדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לו, השליחהו ארצה, והוא אומר לו, נחש, ומשה רבינו בורח. מה זה הוא בורח? הוא פחד שמה? הוא פחד שהנחש ישח אותו, באמת. הוא פחד להיות על ידו, משום שהוא פחד שזה יזיק לו. זה יזיק לו, זה יפגע בו. אז יש כאן משהו שמשה רבינו נמצא באמצע נבואה, תוך כדי דיבור עם הקדוש ברוך הוא. תוך כדי דיבור עם הקדוש ברוך הוא. והוא אומר לו לקחת את מטה האלוקים ולהשליך אותו ארצה, וזה נהיה נחש. וזה נחש שמשה רבינו בורח ממנו. אז אם אנחנו רואים שיש נחש שמשה רבינו צריך לברוח ממנו, אז אפילו אליבא דאלשע, יש נחש שבני ישראל צריכים לברוח ממנו. זה סיפור אחד. סיפור שני זה הסיפור של תנא. תנא, אחד מהארבעה שנכנסו לפרדס. היה תנא אחד, אלישע בן אבויה, קוראים לו אחר. הוא היה אחד מהארבעה שנכנסו לפרדס יחד עם רבי עקיבא. רבי עקיבא
בן עזאי ובן זומא ואלישע בן אבויה. 4 שנכנסו לפרדס. כתוב, אז רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום. היחידי. היתר נפגעו. אחד מת, אחד יצא מדעתו, ואחד נהיה כופר בעיקר. אחד נהיה כופר בעיקר. כופר בעיקר זה הכוונה. כן. מבינים לבד, הוא נהיה כופר בעיקר מכוח הכניסה לפרדס, להגיע להשגות הכי גבוהות. משם, מהפרדס, יש שם סכנה שאפשר להגיע למצב כמו אלישע בן אבויה. היו 4, בסך הכל 4 בני אדם שהגיעו למעלה שיכלו להיכנס לפרדס. להיכנס לפרדס זה נקרא להיכנס להשגות הגבוהות ביותר, לדברים הכי עמוקים שישנם בעולם. וכשמגיעים לתפיסה הכי עמוקה והכי פנימית, יש סכנה. והוא היה אחר, הוא היה מחלל שבת, הוא עבר על איסורי עריות, הוא אכל מאכלות אסורות, הוא עבר על כל דבר אסור, עשה כל דבר אסור. והתורה שלו, רב מאיר עוד היה הולך אחריו, רב מאיר, הגמרא מספרת שרב מאיר, הוא רכב על סוס בשבת, ורב מאיר הלך אחריו ושמע ממנו דברי תורה. רב מאיר הלך אחרי אחר ושמע ממנו דברי תורה. ואחר אמר לו, אני שיערתי כבר בפרסות הסוס, שזה כבר תחום שבת, אתה צריך לחזור. אני הולך הלאה, אבל אתה צריך לחזור. רב מאיר התחנן אליו שיחזור בתשובה. אז הוא אמר לו, לא, אני שמעתי מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. הוא שמע בת קול, הוא שמע גילוי מלמעלה. לא רוצים אותו בתשובה. לא מקבלים אותו. זאת אומרת, זה, אם רוצים איזושהי דרגה שהיא נקראת משהו, שער 50 בטומאה, אז אדרבה, הלשם צודק, אבל זה שער 50 בטומאה. הוא צודק. כלל ישראל היו בדרגה הכי גבוהה שאפשר להעלות על הדעת. אבל בתוך הדרגה הגבוהה הזאת, הכי גבוהה שאפשר להעלות על הדעת, בתוך זה, היה סכנה. אותה סכנה שמשה רבינו פחד, וינוס משה מפניו, ואותה סכנה שאלישע בן אבויה נפל בה בפח. אותה סכנה. להבין את זה, קצת לנסות להבין. בסדר? Можно вопрос сейчас или... Дайте объясню. Я перевожу. Простите, я перевожу. Да? Как можно понять то, что сказано, что и это сказано, как бы, это говорит Хесед для Авраам, прадедушка Хиду, и это как бы написано от имени Гаона, и цитирует Орехов. И чтобы нам понять противоречие, как это понять, Рав приводит 2 случая. Первый случай – это первое пророческое видение Моше. И после того, как Творец обращается к нему и говорит, что это у тебя в руках, он говорит, «Мате Локим», жезл всесильного. Говорит ему Творец, брось на землю, и это мате, этот посох превращается в змея. И в этот момент сказано, и отшатнулся в ужасе от него Моше перед лицом этого змея. Объясняет Рав, о чем идет речь. Самый большой пророк, который был и будет в еврейском народе, это Моше Рабейну. Во время пророческого видения, когда Творец обращается к нему, он в ужасе бежит от этого змея. Что это значит? Моше боялся за свою жизнь. Он боялся, что он может повредить вот этот змей Моше. И второй случай приводит Рав. Это то, что описывает Гемора. То, что 4 великих еврейских мудреца, Танаим, вошли в Пардес. То есть
они вошли в самые глубокие и высокие тайны Торы. Поднялись в самые высокие духовные миры. 4 человека. Тот, кто в будущем будет называться Ахер, Элиша бен Авуа, бен Азай, бен Зома и сам Раби Акива. И что произошло? Бен Азай умер, бен Зома повредился в рассудке, Раби Акива вошел в мире, вышел в мире, а Элиша бен Авуя стал отрицать основы веры. Вот где опасность. И это опасность, которая после этого, где он, когда он достиг этих самых высоких ступеней святости, там он что-то неправильно понял, и из-за этого пришел к тому, что стал нарушать субботу, стал делать запрещенное то, что любому еврею еда, и запрещенные половые связи. Раби Меир был его учеником, и сказано, Гемора приводит, что в субботу Ахер ехал на коне, то, что запрещено, и Раби Меир шел за ним, чтобы слышать слова Торы. И Ахер говорит ему с коня: возвращайся, Меир, потому что здесь кончается установление мудрецов Тхум Шаббат. До сих пор тебе можно идти, теперь ты должен возвращаться. Обращается к нему Раби Меир и говорит: и ты вернись, мой учитель. Нет, говорит Ахер, меня не примут. Я слышал, ну то есть это Батколь, скажем так, это чуть ниже пророческого дара. Что это значит? Возвращайтесь, сыновья шаловливые, все, кроме Ахера. То есть меня не примут. Так что мы видим? На самом высоком уровне святости есть опасность. То, от чего бежит Моше Рабейну во время пророчества, и то, что явилось причиной падения великого Таны, великого еврейского мудреца Элиши бен Авуа, который стал Ахером. קצת להבין, אני רוצה להתחיל להבין את מה שרב מנדל משקלוב אומר בשם הגר"א, שהשער ה-50 בטומאה זה המת בעצמו. המת בעצמו. מזה אני רוצה לנסות להבין את העניין. המת בעצמו. יש הספד של המהר"ל שהוא מודפס בגור אריה, חלק ד', הגור אריה שנפוץ היום. בהוצאות הישנות של המהר"ל זה מודפס בספר הדרשות, בבאר הגולה, ובסוף יש שם הדרשה לשבת הגדול, דרשה לשבת תשובה, והספד לפטירתו של חכם. המהר"ל אומר שם בהספד, והשורש הדברים, יסוד הדברים, הוא באמת כתוב בחז"ל. המהר"ל אומר בהספד, זה שמת טמא, זה לא דומה חס וחלילה לשרץ או לנבלה או לכל דבר פחות, דבר שפל, דבר פחות, דבר נמוך. מה שמת טמא, הוא אומר, זה בערך דומה למה שכתבי הקודש מטמא. זה דומה לטומאה של מי שמתעסק בפרים הנשרפים, אז כתוב יכבס בגדיו וטמא עד הערב. זאת אומרת, הוא מתעסק בדבר שהוא קדוש באופן מיוחד מאוד, מזה נטמאים. כתבי הקודש גזרו עליהם טומאה. הדבר הזה הוא קדוש וצריך להיבדל מזה. מי שנוגע בזה, מי שרוצה להתחבר לזה, אז הדבר גורם לו טומאה, ריחוק. כמה מילים להסביר מה זה טומאה ומה זה טהרה בלשון הקודש. טומאה, השורש תת מם, טומאה, מדברים תמיד. טומאה זה נקרא כמו טומטום. טומטום זה נקרא סתום, לא ברור, לא גלוי, טמון, אטום. אטום זה נקרא סתום מכל הצדדים, אי אפשר לראות מה יש בפנים. טומטום זה נקרא מישהו שהוא מכוסה, סתום, ואי אפשר לדעת אם הוא זכר או נקבה. זה טומטום. מכוסה. טמא זה נקרא דבר סתום. טהור זה נקרא דבר שקוף. דבר שרואים דרכו. צוהר,
תעשה לתיבה. צוהר, זה חלון, שדרך זה רואים. בתרגום, לצהריים, צוהר, קוראים תהירו, טהור. ט' וצדיק מתחלפים. טהור זה נקרא ברור, שקוף, דבר שרואים דרכו, דבר שלא סותם, לא מכסה, אלא רק להפך, פותח ונותן לראות, פותח ומגלה, זה נקרא דבר טהור. טומאה זה דבר שכיסוי, מכסה. אנחנו לא יכולים להתחבר, כן? אנחנו לא יכולים להתחבר למקור, לא יכולים להתחבר למקור הטהור אם אנחנו מקבלים טומאה. טומאת מת, העניין של טומאת מת, אני הזכרתי, המהר"ל אומר שטומאת מת זה נקרא טומאה מחמת מעלה, טומאה מחמת קדושה, טומאה מחמת גובה. הדבר הזה הוא הרבה יותר גבוה מאיתנו. להבין, ברגע שבן אדם מת, עובר מהעולם, בן אדם מת, הוא יוצא מהעולם הזה. באותו רגע האדם הזה עובר להתחלה של התהליך שלו, של תחיית המתים. כל זמן שהוא חי בעולם הזה, אז הוא חי פה, את החיים של פה. הרגע שהוא מת, בזה הרגע, אז הוא עובר לחיים אחרים. ברגע הזה הוא עובר, רש"י אומר על הפסוק, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. וייצר כתוב בשני יהודים. ייצר. שתי יצירות, אומרת הגמרא. זה גמרא בסוף מסכת ברכות. בשתי יצירות. יצירה בעולם הזה ויצירה לעולם הבא. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בשתי יצירות. היצירה בעולם הזה זה כל מה שהוא חי פה. ברגע שהוא עובר פה מהעולם, ברגע שהוא מת, אז כאן מתחיל התהליך של היצירה לעולם הבא. כאן זה מתחיל. מפה הוא מתחיל. זאת אומרת, כל בעלי החיים, כמובן, אין להם עולם הבא, אין להם שתי יצירות. האדם יש לו שתי יצירות. האדם ברגע שהוא עובר מחיי העולם הזה, אז הוא עובר לחיים יותר גבוהים. עובר למהלך אחר. עובר למציאות יותר גבוהה. כל מי שנוגע בדבר שאנחנו לא יכולים להתחבר אליו, אז הדבר הזה גורם לנו לסתימה. אם הדבר הזה הוא דבר שאני יכול להתחבר אליו, הדבר הזה הוא ברור, יש לי אפשרות להתחבר אליו, אז הדבר הזה מרומם אותי ומביא אותי יותר גבוה, שם אותי יותר גבוה. אם הדבר הזה הוא דבר שאני לא יכול להתחבר אליו, אז הדבר הזה עושה לי פעולה הפוכה. כשאני נוגע באמת ואין לי אפשרות להתחבר, אז הדבר ההוא, המציאות ההיא, היא סותמת בפניי, שאני לא אוכל להבין שום דבר. זאת אומרת, היא סותמת בפניי את החיבור למקור החיים. אדם כשהוא חי, הוא מחובר למקור החיים. אדם כשמתחבר למת, מכיוון שהמת הוא נמצא במערכת חיים יותר גבוהה מהחיים שאנחנו חיים פה, מערכת שאנחנו לא יכולים להתחבר אליה. אז אם אנחנו בכל זאת מתחברים, אנחנו רוצים להתחבר אל הדבר הזה. כשאנחנו מתחברים לדבר הזה, זה גורם לנו בדיוק ההפך. זה לא מועיל לנו, זה לא מרומם אותנו, אלא משפיל אותנו. החיים האלה, זאת אומרת, ברגע שאני יודע בוודאות, אני מתחבר למשהו, שהדבר הזה הוא הרבה יותר גבוה ממני. זה לא החיים שאני יכול לחיות. אז כשאני מתחבר לדבר כזה, אז אני מתחבר למשהו שסותם בפניי את החיבור שלי למקור החיים. ככה זה טבע הדברים.
זה גם באופן פשוט, גם בחינוך זה ככה. כשאומרים למישהו דבר שהוא יותר גבוה מהשכל שלו, אז לא שזה לא עוזר לו שום דבר, זה מקלקל אותו. זה מקלקל אותו, זה מעקם לו, מטמטם לו את השכל. זה נקרא, אז אם הוא ישמע דברים כאלה, ויתחבר לדברים שהם מעבר להשגה שלו, אז הוא כבר יפסיק להבין גם את מה שהוא כן מסוגל להבין. זה דבר שהוא יותר גבוה ממני. דבר שיותר גבוה ממני גורם לי להיות טמא. להיות טמא זה הכוונה להיות סתום. ככה אני מחובר למקור החיים, כי אני חי. וכשאני חי פה, אז אני יונק חיים ממקור החיים. ברגע שאני מתחבר לחיים שהם מעבר למה שאני יכול להשיג, אז הדבר הזה עוצר, סותם בפניי את החיבור למקור החיים. אני רואה שכאן יש חיים יותר גבוהים, והחיים היותר גבוהים האלה, אין לי חיבור אליהם. אין לי חיבור אליהם. אז הדבר הזה סותם, מכסה, גורם מחיצה ביני ובין מקור החיים. כן, אתה רוצה? כן. Это то, что написано и объясняет Маораль из Праги. Это то, что в сегодняшних изданиях, это в его книге «Гура Лев», 4 части. Это его эспет, это его траурная речь после смерти мудреца. И он объясняет, в чем смысл нечистоты мертвеца, тумат мэ. И он говорит, что это не похоже на нечистоту, скажем, мертвого животного или нечистого животного. Он говорит, что это то, что установили мудрецы на святые тексты Торы, что они делают нечистыми руки. То есть, потому что они святы, они возвышены, поэтому они делают нечистыми. Что это так же точно, как человек, который производит святое действие. Он сжигает, например, красную корову и так далее. Тот, кто занят этим, чтобы подготовить пепел, который будет очищать от нечистоты мертвеца, его действие как бы на него производит то, что называется тума. И объясняет Рав, как мы можем понять, что такое тума и что такое таара, что такое нечистота и что такое чистота. Корень этого слова тума – тет и мем. Что это значит? Тум-тум – это тот человек, у которого непонятно, какого пола он. Закрыто и то, и другое. Тамун – это скрытое. То есть таме – это то, что скрыто и не ясно. То, что непрозрачно. Что такое тагор? Это прозрачное. Сказано цор та селеха, то, что в ковчеге Ноха, это окно. То есть через что проходит свет. То есть это прозрачность, это то, благодаря чему видит. Это тара. Так вот, преграда на пути света – это таме. То, что покрыто, то, что не дает пройти свет. И объясняет это Маораль из Праги, что тумат мет – это он делается, тот, кто до него дотрагивается, он делается ава тума, основой тумы, отцом тумы. Тот, кто передает дальше туму и делает нечистыми сосуды или еду. Из-за его святости. В чем же святость? И объясняет это Рав, что когда человек оставляет этот мир, он переходит в другую систему жизни, более высокую. Что это значит? Он начинает путь по воскрешению из мертвых. Это новая жизнь. Объясняет Раши. Сказано про человека «Ваецерата Адам». Сотворил Творец человека. И там написано 2 юда. Объясняет Раши. Юд, каждый из этих юд, это яцера, творение для этого мира, и яцера, творение для будущего мира. То есть мертвый, он начинает свой путь к будущему миру. У животных их сотворены с одним юдом. Они умирают здесь, и кончается их путь. У человека есть путь после жизни в физическом теле. И те, кто остались, те, кто находится возле этого умершего человека, они не могут присоединиться к нему, они не могут подняться к тому, пока они находятся в физических телах, к его новому пути, который выше их.
И если поэтому человек дотрагивается до мертвеца, что происходит? Закрывается его связь с источником жизни. Он же находится в материальном мире. И это то, что объяснение. Так как мертвец, он в системе жизни более высокой, а мы, дотрагиваясь до него, как бы для нас происходит пресечение нашей связи с источником нашей жизни. И это называется тума. Если говорят, приводит Рав пример из, когда обучают учеников или детей, если человеку говорят что-то, что выше его понимания, это не умудряет его, а наоборот оттумляет. Это причина тумы. Когда я живу здесь, я связан с источником жизни здесь. Если дотрагиваюсь я до мертвеца, через это у меня как бы опускается на меня тума, и опять повторяет Рав, это связь, то, что постановили мудрецы, нечистоту, тума, на китве кодыш, на святые книги, и это то же самое, вот это нечистота мертвеца, тумат мет. זאת אומרת, תומת מת זה הכוונה, הסכנה הגדולה, אם הוא מתחבר למשהו שהוא הרבה יותר גבוה מהחיים שהוא חי, הדבר הזה הוא סיבה שבן אדם יבין, יחשוב, שהחיים שהוא חי פה, גם הם חיים אמיתיים. גם החיים שהוא חי פה הם חיים אמיתיים. גם זה, זאת אומרת, אם הוא יחשוב שהחיים שהוא חי פה בעולם הזה, גם הם כמו חיי העולם הבא, גם זה דבר אמיתי, דבר שהוא אמת. זה תומה. זאת התומה. עכשיו ככה, בספרי זוטה, כולם מביאים את זה, זה דבר שהאחרונים מביאים, בספרי זוטה, בפרשת חוקת, כתוב, הנוגע במת לכל נפש אדם יטמע 7 ימים. הנוגע במת טמא, המת עצמו טהור. ככה. מי שנוגע במת הוא טמא, המת עצמו הוא טהור. זה בעצם מראה באצבע את מה שהמהר"ל אומר, שטומאת מת זה דומה לכתבי הקודש. מי שנוגע בהם נטמע, אבל הם עצמם, זה טוב, הם טהורים. המת עצמו הוא טהור. המת עצמו הוא טהור. אבל מי שמתחבר אליו, אצלו זה גורם טומאה. זאת אומרת, מה שכתוב כאן זה מי שמתחבר לדבר שהוא מאוד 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 גבוה. מאוד גבוה. נראה, נעבור רגע אחד למי שדיברנו עליו, אלישע בן אבויה. דיברנו על אלישע בן אבויה. נעבור, נראה. אלישע בן אבויה נכנס לפרדס ותפס את העומק הכי פנימי שאפשר לתפוס. הפרדס זה מעשה מרכבה. הפרדס זה מעשה מרכובו. מעשה מרכובו, הוא הבין, למד, ונתגלה לו במעשה מרכובו דברים גבוהים שהדעת שלנו לא מסוגלת לתפוס אותם בכלל. אבל מי שלא מקבל את זה נכון, זאת אומרת, מי שהדבר הזה גורם לו לחשוב, ברגע שהוא השיג את ההשגות הכי גדולות האלה, אז הוא תפס באותו רגע שגם הוא שייך לזה. זאת אומרת, גם המציאות שלו שייכת לאותם מקומות, לאותו גובה. מעשה מרכבה, כשמבינים מעשה מרכבה, מבינים כביכול, מי שמבין במעשה מרכבה, מבין עד כמה אין עוד מלבדו. עד כמה כביכול בורא העולם הוא אחד, יחיד ומיוחד, אפס זולתו ואין עוד מלבדו. אפס זולתו ואין עוד מלבדו. זה מבין מי שנכנס